אור מחיון, ולא מחיון, אשר כולם ישבו, הוא יישאר כאן אחרון. טבע, פה בשעה ותיהם בלגן, הוא בנרם של כולם, הוא תורק לנו בדם. פתג'י בהקרמה שלא יחזיק ומפורסם, הבטחה על השולחן ששינה את העולם. אם נפלתי, סבא תמיד אותי מרים, ואם תומקמתי, הוא מחדש לי שוב את הכלים הסתברים. כל החיים שלי שונים, מודענים בהסיבה וגם עוזר לאחרים. היום, את הדברים ומקבלים את הגאולה, אנשים מחלים השני בתוך ההילולה. תרימו את הידיים אל השמיים, לא בתוכל ובהפצה, מרגישים את הדברים ומקבלים את הגאולה שלי בתוך ההילולה. תרימו את הידיים אל השמיים, לא בהפצה, לא בשמחה, כי אם אתם רוצים ספרים, אז אנחנו המפעל, יש פה צבא של מפיקים שלא צריכים שום רמטכ"ל, מחכים לגאולה ולא נפסיק עד